שלום ילדים מקסימים. וואו, ממש התגעגעתי אליכם. אני כל כך מקווה שבקרוב ניפגש בגן. איך היה בשמחת תורה? הלכתם לבית כנסת? קצת, נכון? רקדו בחוץ? גם אצלנו רקדו בחוץ. אפילו רק עם ספר תורה אחד, לא הוציאו את כל ספרי התורה מבית הכנסת. אבל היום אנחנו קצת נלמד על ספר התורה. אז נתחיל. לי 5 חומשים מהודרים עליהם בבית הכנסת. היי, רינה, מה זה השיר הזה? על מה את שרה? היי, דנה, שלום, מאיפה הגעת פתאום? אני שמעתי אותך שרה, אז הגעתי. איזה כיף, את רוצה להיות איתנו? כן, אפשר? בטח. היי, רינה, מה זה השיר הזה? היי, דן, מאיפה אתה הגעת? שמעתי שירים, אז רצתי. היי, שלום ילדים, שלום ילדי גן רותם. אז עכשיו אתם תהיו בשקט ותקשיבו. טוב? כן, בטח ברור. לי 5 חומשים מהודרים, בהם בבית הכנסת בשבת קוראים. לי 5 חומשים מהודרים, בהם בבית הכנסת בתורה קוראים. אתם יודעים מה מספר השיר הזה? השיר הזה מספר לנו על בית הכנסת. את שומעת, דנה? שבבית הכנסת מתפללים וקוראים בתורה. מה, בכל שבת? כן, בכל שבת קוראים בבית הכנסת. אבל עכשיו אתם תשבו פה בצד ותקשיבו. אז שמתם לב ילדים לשיר? מה שרתי? לי 5 חומשים מהודרים. תרימו את היד ותעשו איתי. 5 חומשים. בואו נמנה את האצבעות. 1, 2, 3, 4, 5. 5 אצבעות. 5 חומשים. מה זה 5 חומשים? יש לנו 5 חומשים. בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים. 1, 2, 3, 4, 5. בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים. ואתם יודעים איפה כתובים כל החומשים האלה? בתורה הקדושה. לי אין ספר תורה אמיתי. ספר תורה אמיתי יש רק בבית הכנסת. אבל 5 החומשים כתובים. זאת התורה הקדושה. תראו, יש 2 סוגים של ספרי תורה. יש בית כנסת שיש בו ספר תורה כזה עם כתר תורה, ויש בית כנסת שיש בו ספר תורה כזה עם עצי חיים, עם 2 עצי חיים. אלו ספרי התורה שנמצאים בבית הכנסת. מה כתוב בספר התורה? 5 חומשים. בכל שבת בבית הכנסת קוראים פרשה אחת. ילדים, מי כותב את התורה? איש מאוד חשוב כותב את התורה ומאוד צדיק. קוראים לו סופר, אבל הוא לא כותב ספרי ילדים, הוא לא כותב ספרי סיפורים. קוראים לו סופר סתם, כי הוא כותב את ספר התורה. היי, רינה, תגידי, אז מה? אז בתורה יש 5 חומשים? כן, דנה. 5 חומשים. מה? ואלו ספרי התורה? וואו, איזה ספרים קדושים, רינה. וואו, איזה יופי. אנחנו רוצים גם לשמוע על הסופר. אני אספר לכם גם על הסופר. בפעם הבאה נדבר על הסופר שכותב את ספרי התורה. דן ודנה, תגידו עכשיו שלום לילדים המקסימים. היי, ילדי גן רותם, ביי ילדים, להתראות מתוקים. ניפגש בסרטון הבא.